אני אומר לכם, אחים יקרים, אנחנו נמצאים במצב של חוסר הסברה, זה מה שחסר לנו. וההסברה הזאת תהיה רק פה, בטלוויזיה, תחפשו את זה. ואם אתם לא תביאו את האחים שלכם לשיעורים, תדעו לכם, רבותיי, אנחנו הולכים חלילה והם מדלדלים. הם נלחמים בכל החזיתות, הם לא נחים שנייה ואנחנו ישנים. אנחנו ישנים והם ערים, תדעו לכם, וזה נורא והיום. וכל אחד מאיתנו יתבע על זה. יתבע על זה. יכלת לעשות ולא עשית. יכולת לעשות ולא עשית. זה פשוט מזעזע. אחים יקרים, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. תדאג שיש שופטים ושוטרים בכל שעריך. מי זה השופטים והשוטרים? אתם יודעים מי זה? השופטים והשוטרים זה התלמידי החכמים, זה הרבנים, זה אותם אנשים שמכוונים את העם, לשפטו את העם משפט צדק. רבותיי, הדיון, מביאים את היהודי לקו הישר, להכיר את אבא שלו, להכיר את הבורא, להכיר את התורה, שהילדים שלה ידעו מחר להגיד שמה ישראל. מחר מחרתיים לא יהיה כזה ארגונים של ילדים שכבר לא עושים ברית מילה בכלל. לא יחק היום, השם ירחם עלינו, תדעו לכם, זה מזעזע. קם פה דור תרבות אנשים חטאים שלא יודעים כלום. ויש שם מלמעלה מישהו שאכפת לו לעשות את זה, שזה יקרה. לעקור את הכל. לא להשאיר כאן אבן על אבן שיש לה קשר למישהו לתורה הזאת. אני לא יודע איך אפשר להשאיר את עצמנו ככה. אני לא מצליח להבין איך אפשר לשבת בחיבוק ידיים ולהגיד לי זה לא יקרה ומה אכפת לי, אני הצלתי את נפשי ואני... אני לא יודע. אני אומר לכם את האמת, אני מאתמול כואב ודואב, אני שרוף. אני משתגע, אני לא יודע איך אפשר להכיל את זה, אני לא יודע איך אנשים יכולים, לא יודע, אולי מרוב הרגל אפשר לשבת בטלוויזיה ולראות את הזבל הזה ולא לצרוח לשמיים, בואי הנה, אנשים ככה, מה זה? זה מה שהילדים רואים? מראים איזה דביל אחד שם, איזה דביל אחד מספר סיפורים לילדים? בן אדם גבר שעשה לעצמו שינוי מין, תראו אותו אישה, אתה נראה כמו הצרות לי נעל, אבו אבו אבו, מאיפה באת? ספר להם נגד השם, נגד הכל, תגיד לי מה זה הדבר הזה? זה הפרצוף שלנו. ולאף אחד מאיתנו לא אכפת. אתם מבינים את זה? אף אחד מאיתנו לא אכפת. כאילו זה עבר לנו ליד האוזן. חבר'ה, זה החיים שלנו. זה החיים של הילדים שלנו, זה דורות על גבי דורות. זה פגיעה באבא שלנו. רבותיי, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, זה צריך לשרוף לו. אם אתה אוהב השם, צריך לשרוף לך. ואהבת את השם, לוקח, זה לא להגיד את זה בתפילה. לא להגיד קריאת שמה. זה באמת ואהבת. האהבות של האבות שלנו נשרפו ונטבחו על קדושת השבת. נשרפו ונטבחו על לעשות ברית מילה. על מה אתה יוצא להרג על שלמלתי את בני? על מה אתה יוצא להרג על ששמרתי את השבת? זה מה שהיה עם היוונים. אז מה, אנחנו פה בארץ הקודש ניתן להם לעשות לנו את זה? מה? המיסים שלהם יותר טובים משלנו? מה? אני לא מבין מה הולך כאן. מה הולך כאן? זה מטורף! אנחנו נשב ונחלום חלומות. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, זה בנפשנו. תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא בוכה. אני אומר לכם, התורה בוכה, התורה חגרי שק. בני ציון המסולאים בפז אחד נחשבו לנבלי חרס.